אוף! וואו. מה, אני בחוג? נרשמים לחוגים עוד לפני החגים. אומנויות לחימה ועוד עשרות חוגים. החברה למתנסים. 2, 3, 7. וואו. מה, אני בחוג? נרשמים לחוגים עוד לפני החגים. מחול ותנועה ועוד עשרות חוגים. החברה למתנסים. וואו. מה, אני בחוג? נרשמים לחוגים עוד לפני החגים. מדעים וטכנולוגיה ועוד עשרות חוגים. החברה למתנסים.